יש כוח זמן. חבר'ה, ידיים לכיוון. עוד נגיעה בעומק. שורה אחרונה, אתם איתי? אתם איתי? רבע סיבוב 3 למעלה. יאללה, חבר'ה, קצב, יאללה, לא מוותרת לכם. חבר'ה, אנחנו סוגרים. עוד קצת, לא לוותר לי. יאללה, אחת מחלטה הרבה בחגים, להתעורר! עוד 4, 3, 2, לשבת חצי דקה, לא לגעת בעומד. לא לגעת! יאללה, שורה האחרונה, מרפקים ושחורים, חבר'ה, קצב ברגליים. שורה הראשונה, מה התייאשנו? יש! כולם 3 למעלה! קצב! חבר'ה, ידיים ל3, חזה נמוך, עלינו ל3. רג'י! מה זה? חזה נמוך. יאללה, קצב ברגליים. יש? חבר'ה, יש? עוד 4, להתעורר שורה האחרונה. 3, 2, לשבת על העומס דקה, לא לגעת! יאללה, גורדי! חבר'ה, אנחנו דקה בישיבה עם העומס, אנחנו מוכנים להגביר על העומס? מוכנים? שורה האחרונה, התייאשתם לכם? כאילו כבר אין כוח? יש! איילה, יש! מוכנים? 10, 9, 8, 7, להגביר! 5, עוד 4, 3, נגיעה בעומס, עולים חזרה ל3, יאללה! קצב! יאללה, עוד קצת! חבר'ה, יש לנו כוח לפחות ב5 דקות אחרונות? יש? יש או לא? יאללה, חבר'ה, חזרנו מצוציק אחורה. עוד 4, 3,